יש לי פה את פשוט מים של מי כרוב, אוקיי? בתוכם יש חומר שכמו הפנולפטלין הוא אינדיקטור, אוקיי? עכשיו בואו נראה מה קורה שאנחנו מוסיפים את זה לאחד מארבעת הכוסות. בואו נעבור עליהם עוד פעם לקליטה. אז יש לי פה מלח, מים עם מלח, מים עם סודה לשתייה, מים עם חומר לניקוי אסלות, ומים עם חומץ. אז בואו נראה מה קורה למים עם... אוקיי? זה פחות או יותר גם הצבע של המי. בואו נראה מה קורה שמוסיפים את זה לסודה לשתייה. מה קורה שמוסיפים את זה לחומר לניקוי אסלות? ומה קורה שמוסיפים את זה לחומץ? אוקיי, חבר'ה, מה אנחנו אומרים על חומר שגורם לשינוי צבע של התמיסה? איך קוראים להם? פוטון. לא? זה? קופר. אינדיקטור, נכון מאוד. אוקיי?